סולל בונה, היא חוד חנית בתחום של תרומה ונתינה לקהילה. במסגרת החברה זה איזשהו אקט מובנה, זה חלק מה-DNA של החברה, וזה מהווה סמל, מהווה מודל לחיקוי עבור חברות אחרות. לחברה חשוב מאוד להיות מחוברת לקהילה ולתת בחזרה ולעזור לקהילה במקומות שאנחנו עובדים ונמצאים לאורך שנים ולהראות את הערכה שלנו ולסייע לתושבים כפי שאפשר. עושים הרבה למען הקהילה, תרומות, שיפוצים של מבנים, בתי ספר, מוסדות נתמכים של עבור נכים, עבור חרשים, עבור בתי יתומים וכיוצא בזה. זה לא לבוא לתת למשך איזשהו פרויקט, זה לא עניין נקודתי, זה משהו שהוא אך טבעי כחלק מהשוטף. אנחנו מאוד מאמינים בקידום של הילדים, שהם בעצם דור העתיד. אנחנו מאמינים בילדים הניגריאנים שיוכלו לצמוח ולהיות בעצם הכוח המוביל של המדינה הזאת. תחושה של גאווה אמיתית, להיות חלק מאופרציה מסיבית שנותנת המון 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 לקהילה. Thank you.